זה סיום על מסכת מגילה, בבא בתרא, ושתיים חנה הגדול, מסכת. כלומר, מסכת מגילה, אז הגמרא מספרת על המן הרשע שהוא בא ומטיל גורלות. אז הוא יוצא לו הגורל מחודש אדר, אז הוא שמח. למה הוא שמח? כי זה חודש מקום שחרים. הוא את הגמרא, הוא צדק, נכון. אולי זה... הוא לא ידע שבזין באדר, משה רבינו מת, אבל גם בזין באדר הוא נולד. אין לו ברור, כאילו, אז... בסדר, אז הוא נולד באותו חודש, אבל בסוף הוא מת, אז... אז עדיין זה חודש שהוא לא טוב, זה משהו שהוא... לא כל כך חיובי, מה שמענו פה בזה שהוא נולד בזין באדר, מה זה קשור? גם מה זה קשור לפורים בכלל, מה הקשר בין פורים לבין הלידה שמה של רבינו? אנחנו יודעים שדברים שהם מרתיעים, דברים שהם קשורים להצלה של כל עם ישראל, אז זה מראה מלמד אותם שדברים שהם חשובים, הם לא קורים במקרה. אז נראה שאם פה זה קשור ללידה שמה של רבינו, נראה שזה משהו חשוב ומשהו שהוא קשור. אז רש"י שם אומר, כדאי הלידה שתחתר על האמיתה. אז מה הפשט הזה? כאילו שכל בן אדם שהוא נולד אז הקדוש ברוך הוא יצר אותו והוא עכשיו כולו טהור, הוא כולו קדוש. רואים ילדים, רואים את תינוקות של בית רבן, אבל פיהם זה דבר הכי טהור, הכי קדוש כאילו. ואז האדם כאילו מתחיל את החיים והוא בסיק כאילו, והוא ממשיך את החיים והוא כאילו מתרחק טיפה, מתרחק טיפה, מתרחק ומתרחק ומתרחק עד שהוא עד שהוא נפטר, אז כאילו הכי רחוק כאילו מהיצירה האלוקית שלו, הוא פשוט מת כאילו בסוף שהוא רחוק. זה כאילו בפשטות, זה כאילו בחיים של גויים, כאילו זה החיים של גויים, שהחיים הם כמו קפיץ, כאילו שהוא נגמר כאילו, אז איזה משהו שהוא ככה רמב"ן כאילו יותר בראשית, כאילו שהאנשים חשוב, בסדר, כאילו אדם מההתחלה הוא כל החיים, הוא תוכל באמת. מה מחודש אצל משה רבינו? מחודש אצל משה רבינו, מישהו ראה את משה רבינו בגיל 120, הוא ראה מישהו צעיר בן 18, ריחה. לא נסע לחול, לא קעתה, אינו. הוא רואה מישהו צעיר, הוא רואה מישהו שהוא לא השתנה שום דבר. משה רבינו, הבחינה של התורה שבכתב. משה רבינו, כמו שהוא נולד, ככה הוא נשאר עד הסוף שלו, הוא כולו עם כל החיות שלו. עם כל הקדושה האלוקית שנבע בו מההתחלה, זה עד הסוף, זה אצלו. טוב, אז מה, אז איך זה קשור אלינו? אז צריך לדעת שכל בן אדם יש בו בחינה של משה רבינו. הכוזרי מלמד אותנו שיש מדרגות ביצירה, יש דומם, צומח, חי מדבר, ואז מה יותר מזה, זה הוא מתאר את משה רבינו, וכאילו בכל עם ישראל יש לו איזו בחינה במשה רבינו. יש נקודה פנימית בכל יהודי, איזו נקודה שהיא לא משתנה, נקודה שהקדוש ברוך הוא נמצא בו, והוא... ואנחנו לא מתרחקים מהקדוש ברוך הוא, זה לא שהוא יצר אותנו בהתחלה ואנחנו מושכים את החיים ונעלמים בסוף, לא, הקדוש ברוך הוא איתנו והוא הנקודה הפנימית שלנו, אולי אפשר לקשור את זה לרעיון של פורים, שעם ישראל בגלות, וכאילו הם נעים בסביבתו של אותו רשע והם מגיעים בסוף השנה והכל זה אדר, זה כבר הסוף, ואנחנו אומרים לו, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא איתך, אתה, הקדושה היא בך, היא משהו טבוע בך, הוא לא משהו שמשתנה. טוב, איך זה קשור אליי באופן אישי? זה עכשיו זה בחינות שנשארים איתנו גם כשאנחנו מסתכלים. הרב וייס היה אומר שפעם כשהייתי צעיר, זאת אומרת, צעירות זה לא לפי כמות של שנים, זה לפי סקרנות. ולפי זה אני עדיין כתינוק בן יומו. ויש בחינה של אדם הוא יכול להיות מבוגר בגיל, אבל הוא צעיר בסקרנות. סתם, רציתי לדבר מבחינה אחרת שהיא קשורה לנושא שלנו. כאילו, עליזה הייתה צעירה, כאילו, צעירה גם בגוף, כאילו, בסוף. כאילו, כאילו נשאר ילד כבר בסוף. זה תמימות, אולי, אם דיברנו על קדושה או על סכנות, אתה דבר על תמימות, כאילו, משהו טוב, כאילו.
זה נראה לי גם מבחינה שלנו, זה התייחסות שלנו עם ילדים, זה לא שאני מתייחס לילד, לתמימות שאני ניגש אליו, כתוב משהו חיצוני, אני לא ניגש עם ילד שלי, כאילו. שנים שעבר אולי הייתי משהו כזה, שנה רוצה להמשיך טיפה יותר. לפני כמה שבועות הייתי חולה בבית, בשבוע הייתי בבית. טוב, שחולים, אין הרבה כוח ללמוד, טוב, עברתי לטלפון, חכתי ספרי טלפון מיותרים, ברשימה, אחי אליסה, אליסה, טלפון, טוב, קיצר, אז אני עכשיו ליבר ראש אליסה, טוב, בלילה אני חולם, כמובן, מה אפשר לעשות בלילה? טוב, אני מכין אוכל במטבח, סבבה, מכין אוכל, יצא החוצה, אמרו את אליסה, סלמה, שלום, בסדר, נמשיך לעסקים שלי, נמשיך, בסדר. טוב, אז יצא השנה רגילה, אז הייתי מדבר, טוב, אז זה כאילו ש... אני מדבר, זה ש... שאנחנו צריכים כאילו לשים לב למה שיש לנו עכשיו, כאילו, שרגע, נפגשת עם אליזה, אתה לא איתה, סוף סוף יש לך איזה מציאה, אז תתפוס אותה עם שתי ידיים, אז... אבל... אז הייתי אומר, טוב, יש לנו עיקרון משם, בוא נלמד שאנחנו צריכים לחכות שאנשים יפטרו, שנעריך אותם, שנמצא אותם, שנחווה אותם, שנהיה איתם, שנשח איתם. עכשיו כולנו פה, או בני אחד מהשני, ננצל את החיים שלך, כאילו נהיה... זה ככה הייתי חושב להגיד, אבל נראה לי כאילו, נראה לי צריך להגיד יותר מדברים כאילו ברובד כזה. כאילו... לא יודע, כאילו, בא לי לצעוק כזה, לא יודע, כאילו... לא יודע, כאילו... כאילו, אליזה. לא יודע, כאילו... כאילו, תחשבו רגע. בסדר, אפשר כל החיים, כאילו, לנסות ולחשוב. טוב, כאילו, מה יצא לחשוב, כאילו... טוב, בוא נעשה עוד זיכרון ו... נגיד כאילו תובנות, טוב, בוא ננצל יותר את החיים, בוא... זה לא הסיפור, זה כאילו אנחנו... באנו ערב, נזכר, נזכר בתמימות שלה, נזכר בעירת שמיים שלה, נזכר באכפתיות שלה, וכמה שהיא רצתה לעזור, וכמה ש... לא יודע, בתמימות זה פשוט המילה שעולה לי, כמה שהייתה איתה או שהייתה... מה? כמה שהחיכתה למשיח. כמה שהחיכתה למשיח. בבית המקדש. עוד אנשים, משהו? לאהבה שלה, לחיות שלה, זה חלק מאיתנו. וזה זעקה שאני רוצה לזעוק, אני לא יודע למי, לעצמי, לציבור, לקדוש ברוך הוא. ושמתי לב ב-18, בתחילת המתים, זה לפעמים לא כל כך טוב קשה, זה יותר אמירה, כאילו. אנחנו יודעים שזה יקרה, זה שלא... מה? זה שבע, זה שבע שהחיים שהמתים יחיו, וזה לא... אנחנו לא חיים שם בלרצות, וכאילו אנחנו לא מבקשים עכשיו שהם יקומו, כי זה לא... זה לא עצב של החיים שלנו עכשיו. אבל מה שכן, לא יודע, כאילו... לפחות הערב, לפחות כאילו ביוצאי, לפחות ה... בוא נזכר, בוא נעמוד שנייה, נוציא את הזיכרונות, נראה את הדברים. זהו, זה... זה עשור. טוב, עושה את הגרם, ועברת ואיך את הערב, תשאר לך נורות. לא בא קניין, אחר מתך נורות. בא קניין. זה בייטי, לא בייטי, זה בוא ענה, זה די מלא, כמה הוא שעבד את זה, זה על הדיון, שעבד את זה. זה את המנת בקבילה, וידבר משה את מועדי אדוני את בני ישראל, מצטן שיהיו קוראים אותם כל אחד אחד עצמות, ומשתכן בישראל שיהיו שואלים ודורשים מיליונות של יום, פסח, פסח, יפול בצל, בצל, כל כך, תודה רבה, ואיר שוב, בגילה. גם זה מתאים, אדם, גם אני זה, משהו שמסכת מגילה.
ואנא לך מסכתו מגילה ואתה ואתה חנן, נתן לך מסכתו מגילה ואתה ואתה חנן, לא להתשמידה מסכתו מגילה ואתה להתשמידה מגל מעטין ולא דעם נדעת, ואנא לך מסכתו מגילה ואתה ואתה חנן, נתן לך מסכתו מגילה ואתה ואתה חנן, לא להתשמידה מסכתו מגילה ואתה ואתה להתשמידה לא דעם מעטין ולא דעם נדעת, ואנא לך מסכתו מגילה ואתה חנן, נתן לך מסכתו מגילה ואתה וצצי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמן, לא יבא איתך ממני מצוותיך, כי לעולם יבי. יהי לבי תמיד בחוקיך למען לא אבוס, לעולם לא אשכח פיקודיך, רק כי בן חייתני. ברוך אתה אדוני, למדיני חוקיך, אמן אמן אמן, סלבד, מודים אנחנו לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו. ששמת חלקני יושב את המדרש, ולא שמת חלקני משווה קרנות, שאנחנו משכימים ומשכימים. אנחנו משקיעים לדברי תורה ומשקיעים לדברים בטבעים אנו עמלים ומעמלים אנו עמלים ומקבלים שכר ומעמלים ואינם מקבלים שכר אנו רצים ומרצים אנו רוצים לחיי העולם הבא ורוצים לבאר שחת שנאמר ואתה אלוהים תובידים לבאר שחת עד שתמירו נמל לפצועים מהם אני אפתח בכי יוצא לפניך אדוני אלוהי כשם שזרתני נשים הספרות מגילה ורבה כן תעזרי להתחיל לסתות עשרים אחרים לסיימם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. וזכות כל התנאים והמוראים ותלמידי חכמים יעמוד לנו, לזרענו שלא תמוש התורה מפינו, לזרענו וזרע זרענו עד עולם, ותתקיים בנו, ותחנכך תנחה אותך, ושוכבך תשמור עליך. והקיצותה היא תשיחך, כי בירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים, אורך ימים בימינה. בשמאלה ושל הכבוד, אדוני עוזר ומיתן, אדוני ברך את המושלם. התקדש והתקדש מרבה, ועלמדו עתיד וחדת, ולחיה ותיה, ולעסקה יתו.